חז"ל אומרים שארבע חמישיות מעם ישראל לא זכה לצאת ממצרים, רק חמישית יצאו ממצרים. ושואלים על הממרה הזאת של חז"ל, זה כתוב במדרש רבה, שואלים על הממרה הזאת, למה ארבע חמישיות לא זכו לצאת ממצרים. אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, אומר, מכיוון שהם לא האמינו שמשה יכול להוציא אותם ממצרים. ולמה הם לא האמינו? הם ראו את הכוח של משה רבנו. משה רבנו, כל פעם שהוא מרים את הידיים ומטרה ומודיע שתבוא מכה, באה מכה על המצרים, במכות נוראיות, כל מצרים התהפכה. למה ארבע חמישיות לא האמינו למשה רבנו שהוא יכול להוציא אותם ממצרים? אומר רבי נתן, יסוד מאוד גדול בדבר הזה. עם ישראל ראה שאומנם משה רבנו יכול להפוך את מצרים, אבל משה רבנו, הם לא ראו שמשה רבנו מוציא את מצרים מתוכם, את התרבות המצרית, שזה תאוות, מידות, הם לא ראו שמשה רבנו יכול להוציא אותם ממצרים. ובאמת מה הסוד? יש בזה סוד מאוד גדול. כשאדם חזק מאוד בדעתו ומאמין שבכוח הצדיקים האמיתיים, בכוח התפילות, בכוח זה שאנחנו לא מתייאשים, בסופו של דבר לא אנחנו נוציא את מצרים מתוכנו, ולא אנחנו נצא ממצרים, אלא הקדוש ברוך הוא יתגלה, כמו שזה היה בליל הסדר, בליל יציאת מצרים, הקדוש ברוך הוא יתגלה בתוך מצרים והושיע את כל עם ישראל. לכן ההכנה שלנו לגאולה זה הציפייה, ההמתנה והסבלנות, ולהאמין, בוודאי בורא עולם יגאל אותנו, אין בכלל עם ישראל, אין בפרטיות את כל אחד מאיתנו. כשאדם מאוד חזק בדעתו, באמונה הזאת, יש רגע ושלב שהקדוש ברוך הוא גואל אותו, וזה בדרך ניסית, כמו שהיה במצרים. במצרים, כמו שכתוב בהגדה, ויבואו בארץ מצרים, אני ולא מלאך, אני ולא שרף, אני ולא שליח, אני השם. הקדוש ברוך הוא יבוא לכל אחד מאיתנו, והוא בא לכל אחד מאיתנו וגואל אותנו. יירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.